המשטרה תיעדה בבית שמש נער בן 13 נוהג, למעשה דוהר לבדו בטרקטורון. ההורים שלו לא היו מוטרדים מכך שבנם עבר על החוק, הם כן היו מוטרדים מכך שהשוטרים מנעו מהם לצלם לו סרט לבר המצווה. משה נוסבאום כתבנו עם התמונות והפרטים. התופעה הזאת הפכה רעה חולה. התחושה שנוצרה שהכל מותר בנהיגה בטרקטורון. קסדה רק לנהג. הנוסע משום מה כבר לא צריך. כאן נראה שהנהג חש סוג של ריחוף והתרוממות. במשטרת התנועה הוחלט לאחרונה להחמיר באכיפת חוקי הנהיגה בטרקטורונים. לטרקטורון הזה למשל אסור לנסוע בכביש עירוני או בין עירוני. שלום בחור, משטרה. משטרה. בסדר, אחי, עוד לא נסעתי, לא נסעת, אין בעיה. לטרקטורון הזה אין לוחיות רישוי, אין לו קשת התהפכות, הוא נוסע בכביש עירוני כמעט כל העברות האפשריות, אבל הנהג הצעיר עדיין מתעקש. מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה? מצלמה, מה זה מצלמה? יפה, אז אם אתה בא ומספר לי סיפורים שנסעת פה בתוך התחנת דלק, תהיה ברור שאני, מה לעשות, שאתה מצולם, יש לך כזאת תמונה, בכזאת גודל יש לך תמונה שאתה לא צולם, לא נוסע רק פה. אני רוצה לראות אותה. יפה, אתה גם תראה. השתוללות נהגי הטרקטורונים הפכה לתופעה מסוכנת שגבתה חיי אדם. את הג'ונגל הזה צריך לעצור. המפגע התחבורתי הזה צריך להיות מטופל על ידי שר התחבורה והבטיחות בדרכים. הפעילות הזאת של שוטרי אגף התנועה ואנשי עמותת אור ירוק מתבצעת בסוף השבוע האחרון באזור בית שמש. נהג הטרקטורון כאן הוא ילד בן 13. מטרת הנסיעה, צילום סרט למסיבת הבר מצווה שלו. בשלב מסוים השוטרים הסמויים חושפים עצמם. תגיד לי, אתה נורמלי? בן כמה הילד? בן כמה הילד הזה? בן כמה הילד הזה? זה משטרה. מה אתה עושה לו קלטת לבר מצווה? ועכשיו היכונו למופע האימים של האימא ושל חברתה. מה קרה? ילד עושה בר מצווה, מה הלחץ הזה? נו רגע, תן לי להחזיק אותו! תן לי להחזיק אותו! תן לי להחזיק את הילד! ככה! מה זה? מה זה? איזה מבני? מה זה ככה? מה זה? תשחט אותך, תיפו, הורי הילד הרוסים מזה שהשוטרים העזו לפגוע בהכנות לבר המצווה. אבל ספק אם בסופו של דבר האמא הרגועה של הילד הגיבור תקרין בבר המצווה שלו גם את הקטע הזה.